Noam, it's Cherry. I want to wish you happy birthday. מזל טוב. נועם היקר, המון מזל טוב, הרבה אושר ובריאות, תמשיך לעודד אותנו, תבוא למשחקים, אוהבים אותך. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, אושר ובריאות, אוהב אותך מאוד, מזל טוב. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב עד 120, בריאות, אושר, הצלחה, בעזרת השם שכל מי שרוצה יתחיל בשמו. המון מזל טוב, המון אושר, בריאות, הצלחה, שיהיה לך כיף עם כל החברים והמשפחה, הלוואי שתגשים את כל החלומות שלך, מזל טוב. המון מזל טוב עד 120, בריאות, אושר, ששמח אותך, מזל טוב. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת, אושר ובריאות, הצלחה, אוהב אותך. גבירותיי ורבותיי, קבלו אותה, האלופה הירוקה, בפעם ה-15 בתולדותיה, מכבי חיפה מניפה את צלחת האליפות. זאת הייתה עונה היסטורית לבחורים בירוק, ואין ראוי מהם להניף את הצלחת ולעשות כאן תמונת ניצחון גדולה. מכבי חיפה, אלופה גדולה.